היי כולם, אני נועה, ואני כאן בשביל להציג לכם את מה שהכנתי לאקטון הממציא הציון. היא ממש כאן ההמצאה שלי, מתאר המים הדודותי לסביבה, אזורים מרוחקים וחלקים רבים של העולם. לאנשים אין גישה למי שתייה נקיים, וזו בעיה גדולה. תארו לעצמכם שאתם צריכים לשתות מים מלוכלכים שעושים לכם כאב בטן. זה לא הוגן וזה לא בסדר. בגלל זה רציתי לעשות משהו בנידון. טוב, אז יש פה בעצם את התאיבה שיש עליה את פאנל הסולארי שזז מצד לצד ידנית. מזזים את זה לפי השמש שנשמע עליכם. יש פה חור שממנו נכנס הכבל בפנים, כבר נראה את הבפנים. יש פה את הכפתור שמפעיל את המשאבה. ויש פה ברז שנכנס לשתות מהמים הנקיים. ושכחתי להסביר שיש גם את הרצועה שאיתה אפשר לסחוב את כל זה. יש פה שני דליים. שבאחד יש את המים המלוכלכים, ובצד יש בחוץ משאבה. ומה שמפעיל את המשאבה זה בעצם סוללה של רכב, שמותנת על ידי הפאנל הסולארי. שמהמים שהפעלנו מהמשאבה לפני רגע, מה שקרה איתם זה שהם עברו פה בצינור, והגיעו לכאן, בעצם עברו לפילטר. שפה יש את כל המים הנקיים שעברו דרך הפילטר, יש פה מסננות והרבה מאוד דברים שניקו את המים. כל מה שנשאר אחרי שגמרנו, לקחת כוס, לשתות, לרוויה. עכשיו תארו לעצמכם מה זה יכול להיות עבור האנשים באזורים המרוחקים או לאחר אסון. הם יכולים לקבל מים נקיים בכל פעם שהם צריכים אותם, וזה יכול להציל חיים. אז מה אתם אומרים? האם תעזרו לי לעשות שינוי בעולם? ביחד נוכל להבטיח שלכולם תהיה גישה למים נקיים. תודה.